שקדים מסוכרים כמו בפריז. לפעמים עושים את זה גם עם בוטנים שם. הדבר הכי חשוב במתכון הזה זה להחביא טוב את הקופסה עם השקדים וגם לזכור איפה החבאתם אותה. אני מתחילה עם רבע כוס מים, שזה יכול להיות מים קרים, לי יש פה מים רותחים בצ'יק צ'אק, אז אני מעדיפה להתחיל את בישול הסירופ עם מים חמים. הגענו בשלום. ושלושת רבעי כוס סוכר. אני מחממת את התערובת הזו של המים והסוכר, עד שהיא מתחילה לרתוח וכל הסוכר נמס בפנים. ואז מוסיפה פנימה חצי קילו שקדים. אפשר עם קליפה, אפשר בלי קליפה, אפשר כל סוג של פיצוחים שאתם אוהבים. עכשיו שהסירופ רותח, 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 מוסיפים את השקדים פנימה. ותתכוננו לעבודת ידיים של ערבוב, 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 ערבוב. משהו כמו 10 דקות, רבע שעה זה הולך לקחת. אתם יודעים מה? אל תכינו אותם. אי אפשר להפסיק לאכול את הדבר הנוראי הזה. בהתחלה הסירופ מצפה את השקדים והוא עדיין נוזלי. אחרי 5 דקות של ערבוב בערך, הוא הופך לגרגירים לבנים וקשים של סוכר שמצפים כל שקד. עכשיו החמאה נכנסת פנימה. אני מרימה את הסיר והקיריים נכבות מעצמן. מוסיפה מעט חמאה יחסית, 10 גרם, פחות מכף. היא נמסה בצ'יק צ'אק מהחום של השקדים ועוטפת אותם כדי שלא ידבקו אחד לשני. אפשר לעבור למשטח העבודה. השקדים רותחים, רותחים, רותחים. אני רוצה שהם לא ידבקו, אז אני מפזרת אותם על נייר אפייה. קודם, מתיזה שמן קנולה, כדי עוד יותר לעזור להם להיפרד אחד מהשני. מפזרת את השקדים. ומפרידה אותם כמה שאני יכולה. וגם אם הם נדבקים, זה יוצר ממתק כזה כיפי, ואפשר גם להפריד אותם אחר כך בידיים. אחרי שהם מתקשים, ציפוי הקרמל הוא קריספי, תוך שעה-שעתיים הוא יהיה קצת רטוב מבחוץ. אז אפשר לאכול אותם תוך שעה-שעתיים, או לטבול אותם בשוקולד, שזה גם פטנט צרפתי. אני אוהבת פשוט להכין סוכר עם קינמון, לערבב ביחד, ואחרי שהשקדים עומדים ומתחילים קצת לקבל רטיבות, אני מכינה אותם בקערה, מפזרת סוכר עם קינמון, הוא נדבק למעטה קצת לח, וזה כבר נשמר בתיקופסה אטומה, תינתנת אטומה, להרבה זמן, עד שמגלים את המחבוע שלכם. אני הולכת לנשנש לי כמה שקדים, משפחת צרפתי כבר הגיעה, אימוש, אבוש, אחותי דנה ובעלה רותם, כולם מחכים לאכול צרפתית. אנחנו נפגשים פה בתוכנית הבאה. סטרה בון.